ואני מתכבד להזמין את הקורא הראשון. יעמוד הרב דוקטור אבידן מילבסקי. על שהוא רב קהילה בירושלים, אבל גם נצר לשושלת רבנים חובקת עולם. אביו הרב דוקטור עוזיאל מילבסקי עליו השלום היה רבה הראשי של מקסיקו. סבו הרב אהרון מילבסקי עליו השלום היה רבה הראשי של אורוגוואי. דודו הזקן הרב יצחק קוליץ עליו השלום היה רבה הראשי של ירושלים. על שהוא עוסק לא רק בעניינים של אמונה ורוח, אלא גם בעניינים שבנפש האדם. חוקר, כותב, פסיכולוג ומרצה לפסיכולוגיה באוניברסיטת אריאל, ובין היתר חוקר את אודות התאקלמותן של משפחות אחרי עלייתן ארצה. על שהוא קבע את ביתו ברמת בית שמש, וכאיש חרדי פועל במרץ ובאורך רוח ובאמונה גדולה לגישור בין קבוצות אוכלוסייה שונות בעיר המגוונת הזאת, ועל שהוא בספריו ובמאמריו מרבה בשבחה של ירושלים, גם בישראל וגם ברחבי תבל. בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, בה יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי, לאחר שהוגלה המארצו בכוח הזרוע, שמר עלה אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית.